הרשות הפלסטינית תומכת במחבלים. את זה כולם יודעים. אבל אף אחד לא אמר לנו שמדובר בתעשיית טרור של ממש. בואו תראו איך התעשייה הזו עובדת וכמה משתלם להרוג יהודים. אחת, על פי קרן פורטלנד, מאז הסכמי פריז, הרשות הפלסטינית מעבירה בכל שנה שליש מהתקציב השנתי שלה למחבלי החמאס בעזה. בשנת 2022 הסכום הזה עמד על 1.9 מיליארד דולר, 32.2% מתקציב הרשות. הרשות היא המממן הכי גדול של החמאס בעזה, יותר מקטר, יותר מאיראן. 2. הרשות הפלסטינית משלמת בכל שנה 618 מיליון ש"ח למחבלים שבכלא ולמשפחות מחבלים. מתוך זה, 148 מיליון שקלים משולמים למשפחות השהידים שנהרגו או נפצעו בפעולות טרור. המסר ברור, אתה תעשה פיגוע, אנחנו נדאג למשפחה. 3. בכל שנה הרשות משלמת עוד 470 מיליון שקלים למחבלים ששוחררו מהכלא הישראלי. עשית פיגוע? תקבל קצבה לכל החיים. ואפשר לומר את זה גם אחרת. רוצה קצבה לכל החיים? לך תעשה פיגוע. 4. ויש גם מחירון פיגועים. ככל שמחבל יהרוג יותר יהודים, הוא יקבל יותר כסף. ממש בונוס. מחבל שהיה בכלא יותר שנות מאסר, יקבל מענק שחרור גבוה יותר. ככל שהפיגוע יותר חמור, תקבל יותר כסף. 5. הרשות הפלסטינית משלמת שכר חודשי של 12,000 שקלים למחבל שנידון למאסר של 30 שנים ומעלה, פי ארבעה מהשכר הממוצע ברשות הפלסטינית. הכי משתלם להיות מחבל. אז מה הבנו? הרשות הפלסטינית מנהלת תעשיית טרור עם תמריצים ובונוסים. הרשות לא תומכת במחבלים לאחר שפגעו ביהודים, אלא מעודדת מחבלים לצאת ולפגוע. ככל שהפגיעה ביהודים תהיה גדולה יותר, התשלום יהיה גבוה יותר. הרשות הפלסטינית היא חמאס. חייבים לפרק את הרשות הפלסטינית.